עמליה לא. הם צוחקים, הם אומרים שאתה חושב שהם סיירת מטכ"ל. אני? זה לא, זה שביל ישראל, מה, אני לא שייך. אני לא שייך. רגע, רגע. יש עוד מעט הפסקה, זה בסדר. אתה הולך פחן? כן, כן. לעצור? חנה לב. כדאי לעצור ולהסתכל למטה, איך את זורם הנחל, תראו את נחל ציפורי. אחד הנחלים הבודדים בארץ שזורם. כל השנה? כל השנה. רואים את הנחל? כן.